מה נשמע חברים? כאן דה בליץ ריידר. היום אני אעלה סרטון לקטנוע שלי. למי שמעוניין לדעת, זה קטנוע בליץ 6000. מי שמכיר, חברה ישראלית. כן חתול, תיכנס לי באמצע הדרך, תפגר. זאת חברה ישראלית שמייצרת קטנועים חשמליים. יש להם שתי סוגי קטנועים, אחד 6000, אחד 3000. 6000 הוא יותר גדול מבחינת גודל פיזי וחוזק, יותר דומה לג'וימקס 250 כזה, וה-3000 יותר דומה ל-S1 של דיאלים, מי שמכיר. קיצור, בואו ניגש ישר לעניין. הקטנוע הוא קטנוע 100% חשמלי, אין בו מנוע בנזין לגיבוי או משהו כזה, למי שטועה. 100% חשמלי. מה קורה פה? 100% חשמלי, כמו שאמרתי. עושה 100 קילומטר לטעינה מלאה. טעינה מלאה לוקחת משהו כמו 3.5 שעות. הקטנוע הוא מקביל, כאילו המקביל שלו בבנזין זה 250. אני בספק. הוא משייט על 110. אני סגרתי איתו גם 130 אפילו, שזה נחמד, זה יפה. הפיתוח שלו הוא 50 סמ"ק, זה מה שטוב בו. הפולים שלו הם חצי מהמחיר. קטנוע יציב, קטנוע גדול, נוסע כמו שצריך. אני מאוד אהבתי את הקטנוע. כן, אני לא מתחרט בכלל על הקנייה שלי, כמו שאומרים. אני כרגע, למי שמתעניין, נוסע בכפר הירוק. זהו, CBR. אני כרגע נוסע בכפר הירוק, זה ברמת שרון, מקום מאוד יפה. מי שמכיר, יש פה פינת חי, מרכז מבקרים כזה, הכל ממש ככה כפר, ממש כמו שאומרים כפר. אז כמו שאמרתי, קטנוע נחמד. יש כמה דברים שלא ממש אהבתי בו. אחד מהם זה הפתיחות, למי כמו שהרבה אומרים, אז אין לו פתיחות מי יודע מה. הוא מאיץ לאט יחסית. הוא מאיץ יחסית לאט, כאילו כשהוא מגיע ל-40 קמ"ש בערך הוא נותן. כאילו בעצם עד 40 קמ"ש, אז זה מה שלוקח לו זמן להאיץ. לקטנוע שלי ספציפית יש קצת ראשים מוזרים מהברקסים, קצת חורקים, אבל חוץ מזה, מה יותר טוב מקטנוע שעולה לכם 2 שקל ל-100 קילומטר? מי שלא משלם חשמל, כמוני, שאני נמצא במכללה פה בכפר הירוק, בעצם בחינם. אני כבר נוסעתי איתו 1,800 קילומטר בחינם, כמו שאומרים. ואני עכשיו אעצור לכם פה בצד, אני בחנייה, אני אראה לכם איך הוא נראה, מאיפה מתאינים אותו, כל מיני כאלה דברים קטנים על הקטנוע. סליחה על הסנבור חבר'ה, נראה לי שזה אחלה מקום. אז ככה, בואו נעשה לכם קצת סיור בקטנה פה. זה הלוח שעונים, כמו שאתם רואים.
אז ככה, כמו שאמרתי, יש לכם פה תא, פה בעצם זה הסוויץ', ignition כמו שאומרים. כמו שאתם אומרים, מצד ימין זה הנעילה, בעצם מנעול שיורד על איפה שמכניסים את המפתח. פה יש לכם עוד תא, שבו יש לכם בעצם כמו המצד של הרכב, ונורית, זה נדלק כשאתם מחברים את הקטנוע לחשמל. בעצם כשאתם מחברים הוא יהיה אדום מהבהב, כשזה יהיה מלא זה יהיה בעצם ירוק כל הזמן, סוליד כמו שאומרים. בואו נראה. אפתח לכם. מתחת למושב אין המון מקום, יש ממש מקום לקסדת חצי אם אני לא טועה. יש לנו פה את המטען, בעצם כל החשמל עובר דרכו. יש לנו פה מפסק, בעצם אם אתם לא משתמשים בקטנוע יותר מיומיים ואתם רוצים לחסוך סוללה, אתם יכולים פשוט להוריד את המפסק הזה ובזה סיימתם, זה ישמור לכם על הסוללה. יש לנו פה את הקופסת פיוזים, זה הקורן מתחת לכיסא. בואו נראה לכם אותו עכשיו ככה מרחוק. קטנוע יחסית גדול, כמו שאתם רואים מרווח מאוד, אני מאוד מאוד אהבתי את צורת הישיבה שלו, ככה בנוחות. זה המקדימה שלו, יפה, נחמד. יש כאלה שגידו שהוא גדול מדי, נגיד אם אתם נוסעים בתנועה, כאילו נגיד פקקים או משהו כזה בסגנון, ואתם רוצים לעבור מהר, זה קצת יהיה לכם בעייתי עם הקטנוע הזה, אבל אני מאוד אהבתי אותו. שנייה, אני אחזיר את המצלמה לקסדה ואני אחזור אליכם. כמו שאמרתי, קצת בתנועה סואנת יהיה לכם קשה, אבל נחמד, מאיץ בסדר גמור. בכל זאת קטנוע חשמלי מאוד נחמד. פתרו לפי דעתי את הבעיה שהייתה לבטר פלייס מבחינת למה היא לא הצליחה כל כך, מבחינת הסוללות. פה הסוללה, מה שהם עשו איתה, הם חילקו אותה לתאים, כמו שאתם לוקחים פשוט, בעצם הם כאילו לקחו את הסוללה והפכו אותה לכמה סוללות יותר קטנות. במה זה עוזר? זה עוזר בזה שבעצם אם יקרה משהו לסוללה, תיהרס משהו, זה יקרה בצורה מינורית, בצורה קטנה. זה יקרה לתא או כאילו תא אחד, בעצם במקום להחליף את כל הסוללה, אתם מחליפים רק תא אחד, שזה מאוד טוב, מאוד מועיל וחסכוני, בעצם שזאת הייתה המטרה שלהם. אז נגיד תא אחד הוא עולה לכם 400 שקלים, והקטנוע, בין הקטנועים הראשונים שלהם, שבעצם אני לא יודע בדיוק אם זה בעלים של החברה או אחד השותפים או משהו בסגנון, אחד מהם נסע איתו כבר כמה שנים. הוא עשה איתו, סליחה על הסנבור חבר'ה, הנה זהו, הוא נסע איתו כבר משהו כמו 50,000 קילומטר, והוא החליף רק 2 תאים, שזה בעיניי כלום. אין לכם שום בלאי על הקטנוע הזה, בעצם כי המנוע נמצא על הגלגל, כמו שאני אראה לכם תכף. ישים לכם תמונה פה איפשהו בסרטון, תמונה של בעצם של התאים, תמונה של המנוע, של איפה השקע טעינה וכולי. השקע טעינה דרך אגב הוא שקע רגיל כמו של בית, אתם לא צריכים שום שקע מיוחד, כלום, שום דבר.
אם אתם גרים בבית פרטי, פשוט מריצים כבל מחוץ לחלון. אם אתם גרים בבניין קומות, אתם יכולים אפילו, יש להם איזשהו עסק כזה עם חשמלאי, הוא מריץ לכם נקודה פשוט למטה, ואז כשאתם מגיעים אתם בעצם מחברים את הקטנוע לטעינה.